קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אנחנו נמצאים בסגר, ובסגר צריך פשוט למצוא כל דבר אפשרי כדי להעסיק את הילדים. אני אפרת אימא, ואם אתה אפרת אריה. יש לך עוד כל המברושות? של איזה חברה המברושות? אשלי וקסמן בקשי! אומייגאד, אני עשיתי את התכלת! את אוהבת את הפלטה הזו? מאוד! מה יש לך? אני לא נבח! יש בה את כל הצבעים שאני אוהבת. למה עשית ככה? וואי! למה עשית ככה? די! לא, אני שואלת למה. שזה יהיה מדויק, כזה. צריך קצת רוק בשביל שזה יהיה מדויק? כאילו להרטיב את המברשת? יא, ואז זה ידבק. יא, את גאון, כל הכבוד. אבל עדיף בלי רוק. וואי לי, את מאמן. את רוצה להסביר לנו תוך כדי מה את עושה? תסבירי לנו. אני צריכה להוריד קצת. מהמם, ליה! האמת היא נורא יפה. תמשיכי, את בכיוון טוב. אריה, מה את עושה? אופן. יותר יפה? האמת ששניהם נורא יפים. אריה, איזה צבע אהוב עלייך? ורוד. מפתיע. גוש? מה זה? זה צבע גוש? זה כמו גוש לעיניים. איפור זה כיף? מה אתם אומרות? מה? וואו, תעצמי עיניים, תעצמי עיניים. תעצמי עיניים. אוקיי, לא לפתוח עכשיו. עכשיו אנחנו נדביק לך, לא לפתוח. עכשיו נדביק לך, נעצמי. היא פתחה. אוקיי, you can open. אז אני הולכת להוריד עכשיו את הכל, כי ליה רוצה להתחיל מההתחלה. אסור להסתכל, אבל אסור להסתכל. אני לא מסתכלת. דברים שאנחנו מוכנים לעשות בתקופה של סגר. אוי, בבקשה שתחזרו למסגרות כמה שיותר מהר. מה זה השיר הזה? מה זה השיר הזה? זה שיר אהוב עליי. טוב, יש לי רעיון, אולי נבקש מכולם שירשמו לנו בתגובות מה הם עושים בבית כדי להעביר את הזמן עם הילדים. יכול להיות שגם הילדים רואים את זה? יכול להיות. ילדים, אם אתם גם רואים את זה, תרשמו לנו בתגובות מה אתם אוהבים לעשות כדי להעביר את הזמן. גם עם ההורים. גם עם ההורים. אם ההורים רואים גם, תעשו עם ההורים. גם עם ההורים של אמא ואבא, עם סבא וסבתא. אמא ואבא וסבתא וסבא יכולים לעשות את זה ביחד גם. נכון. מה, לעשות ככה איפורים ביחד? כן. וואי, זה רעיון נפלא. זה מושלם! תראי! אוקיי, close your eyes, they don't want you to see the color, okay? It's gonna be a surprise. Don't, you're peeking. מה את מחפשת? לא להסתכל! נורא נורא קשה על שפתיים קטנות לעשות את זה מדויק. Look at me, look at me, look at me. חזק, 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 and open. Now, close your mouth. Now you can go look at yourself. וואו! You love it? It's sparkly. Open your mouth. אני מחצצת לך, ואז ליק סיק טו. וואי, זה מושלם, איזה צבע מהמם. צבע הזה. זה, קוראים לזה heroin. Hero what? Heroin is like a hero? What's a hero? Superman. That's right, so heroin is a girl hero. Look, Nia, I just want to remember that I have. Wow! Close your mouth. Close your mouth. I said open your eyes! Wow!
וואו, וואו, איזה יפה, איזה צבע מהמם. אז תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו מקווים שיכלנו להעביר לכם גם קצת זמן כיפי. אריה עפה על עצמה, אני מתה על הצבעוניות ועל הנצנצים שהילדה שלי פה עשתה. את אוהבת? מאוד. מאוד? אז guess what? אני אוהבת אתכם! מאחלים לכם סגר שמח! ושיגמר בקרב!